אחרי. שבות קרובות אחת לשנייה. רציתי לסדר את הקליט. שיר מימון שהתגלתה איתה וסיימה שנייה, מתחילה עונה שלישית כשופטת ליד השולחן הזה. אנחנו צריכים לעשות פרומו דרמטי, אז שיר מימון משייפת ציפורניים לקראת הקרב על הבמה. תודה לאל, אני כבר לא זקוקה לשום קרבות. די. זה מאוד ברור שהמתח האישי מאז טוען את העונה החדשה במתח חשמלי. לא סתם, את השתיים האלה שמעולם לא היו קרובות גם בלי קשר לתוצאות הגמר, הושיבו זו ליד זו בשולחן. בהצלחה. יש מאמין? השופט אסף. דברי. אני דווקא לא מסכימה. לא דיברתי על שירה שהיא שירתית, שירי יקירתי. את קראת לי עכשיו יקירתי? היה לנו יום מאוד טוב היום, אני לא יודעת. חבר'ה, תכינו פופקורן, תשימו פופקורן על האש. המציאות הרבה יותר פשוטה ונקייה ורגילה ממה שגם ינסו כנראה לייצר. פשוט ישבנו אחת ליד השנייה, חיבוקים נשיקות מעניינים, ישר עליתי עליה שהיא בהיריון, ידעתי ראשונה. איך ידעת את זה ראשונה? ראיתי, כאילו ראיתי, הסתכלתי, שאלתי אותה בהיריון, היא נחנקה, ולא יכלה לשקר לי, וזה היה נורא מצחיק. נט מתארת את שירי במילה אחת. שירי היא מכשפה. היא מכשפה. אבל זה לא שהיא באה להעליב. גילתה ראשונה. כולם שכאילו, אתה יודע, היה כזה דרינק של התחלה, ואני לא שתיתי. אז שירי אומרת לי, מה? אבל כאילו, אני יודעת שאת שותה וויסקי וזה, ואמרתי לה, כן. היא אומרת לי, נו, אז למה את לא שותה? אז אמרתי לה, זהו, פשוט זהו. והיא אמרה לי, סתמי. שמה יפה. היא שמרה מדהים. אחר כך מסתבר שכל ההפקה ידעה.